מה עכשיו לספר מה שהיה? אני בלי קשר נורא חרדתית למצב, מאז שאבא שלי נהיה רבש"ץ של הקיבוץ. נורא חרדתית, צבע אדום וכזה. והיה צבע אדום, ישר זה כבר אינסטינקט לקום, לרוץ לממ"ד, לחץ מטורף, אני רועדת. ובדרך כלל אבא שלי יש לו ידע ביטחוני, אז הוא אומר לי לילה קודם, כדי שתשנה היום בממ"ד, עומד לי עוד משהו, ואני אומרת לו, למה לא אמרת לי? ישן בממ"ד, הוא אמר, שי, אני לא ידעתי. אני זוכרת שכעסתי עליו. ואני בממ"ד ומתקשר אליי חבר טוב, והוא אומר, הוא גם מכפר עזה, הוא גר ממש על הגדר, והוא אומר, שיילי, אני רואה מישהו על רחפן, על מצנח, מגיע לכיוון כפר עזה. אמרתי לו, מה ישנת? מה אתה רוצה? כאילו. הוא אמר, אני חושב שזה מחבלים, תגידי לאבא שלך. בתוך כדי חברה אחרת שלי כותבת לי, שיילי, יש לנו מחבלים בבית, תקראי עכשיו לאבא שלך. כאילו, כולם יצרו איתי קשר, כי אבא שלי לא ענה, והוא אחראי על הביטחון. השעה בערך? השעה 6:40. אמרתי לחברה, אבא שלי בא הכי מהר שאפשר, הוא הולך לנשקייה להביא נשק, והוא בא ויהיה בסדר, והוא שומר עליכם, והיא אמרה, לא, את לא הבנת, הם כבר בתוך הבית שלנו, הם מתאבקים איתנו על הדלת, ב-6:40. בשלב הזה כבר איבדתי את זה, לא הייתי יכולה להיות עם הטלפון, ראיתי שיחות, מתקשרים אליי בלי סוף, לא יכולה להיות עם הטלפון. נכנסתי מתחת למיטה, בממ"ד, וכמו שאומרים פחד מוות, זה היה פחד מוות. אני ידעתי שאני הולכת למות, אני לא אצא מזה בחיים. השעה 2:23 ביום ראשון, שאת כולם פינו בלילה של יום שבת. אין איתנו קשר, חושבים שאנחנו מתים. 2:23 ביום ראשון. בצהריים. אמא שלי יוצאת לעשן, במקרה רואה חיילים, היא אמרה להם, בואו לחלץ אותנו, והם אמרו, תקשיבו, כולם חושבים שאתם מתים, חשבנו שיש איתכם מחבל, וקודם מפנים אזרחים, לא הגענו לכם עד עכשיו בגלל זה. והם באמת באו, אמרו, תארזו את הדברים שלכם ותלכו. מגיע 4 בצהריים, אף אחד עוד לא בא. אמרנו, טוב, נשאר פה עוד איזה שבוע, לא האמנו כבר לאף אחד. ובאמת ב4 ומשהו חילצו אותנו. ובאנו לצאת מהבית, אמרו לנו, תחזרו אחורה, יש פה המון מחבלים סביב הבית, קרב יריות מטורף. יצאתי מהבית, ואני פשוט רואה שאין קיבוץ, אין בתים, אין שבילים. הכל גופות ודם, וגם תוך כדי הנסיעה, אז הסתכלתי מהחלון וראיתי דברים שלא הייתי צריכה לראות. וחילצו אותנו, עלינו לעלונית בקיבוץ, שם זה היה תחנת התרעננות. אמרו לנו, קחו אוכל, קחו מים, אתם לא יודעים לאן אתם נוסעים ולכמה זמן. אבל אנחנו, בגלל שחילצו אותנו, 5 משפחות האחרונות שחילצו, אז לא נשאר כבר כלום, אפילו לא מים. ואז פתחתי את הטלפון והבנתי שכולם כבר הספידו אותי, כולם חשבו שאני מתה כבר. בן זוג שלי היה בפריז. ושם מספרים לי את גודל האסון, ואני מבינה שזה היה הרבה יותר גדול ממה שאי פעם דמיינתי וחשבתי. וחשוב לי רגע לספר גם את הסיפור של אבא שלי, בשביל זה אני כאן. אבא שלי יצא מהבית ב-6:20. הוא יצא מהכניסה האחורית של הבית לכיוון הנשקי... שחר אביאני. הוא היה רבש"ץ של הקיבוץ. הוא יצא ראשון, וחיכה בעצם לכיתת כוננות שתחבור אליו, והם הלכו לנשקייה, שזה ממש מאחורי הבית שלנו. ובנשקייה כבר חיכו להם בסביבות 50 מחבלים, שהם 4. משהו קצת מנחם, נודע לנו שאבא שלי הרג 30 מחבלים, ומצאו אותו מת שהוא בקריאה על הבטן, והוא היה רוצה למות ככה. שהוא שומר על המשפחה, שהוא שומר על הקיבוץ, ושהוא מת כמו גיבור.
ולא מפסיקים להגיד לי, הרגשנו ביטחון בממ"ד, כי ידענו ששחר בא, אמרנו לילדים שלנו, תכף שחר בא להציל אותך, וזה הרגיע את כולם, הידיעה שהוא... ואני הרגשתי ששומרים עליי. לא מאמינה באלוהים, אבל הוא שמר עליי.